בסרטון הקודם ניסחנו והוכחנו את המשפט על אינטגרציה בחלקים. הוא אולי נראה קצת אבסטרקטי, בואו נתחבר אליו דרך דוגמאות. אז לפני שנראה את הדוגמה הראשונה, בואו נזכר במה אומר המשפט. אז הנה, המשפט על אינטגרציה בחלקים אומר אינטגרל של f כפול g' שווה ל-f כפול g' מינוס האינטגרל של f' כפול g'. זה המשפט. אז הנה הדוגמה הראשונה שלה. בואו נסתכל על האינטגרל של x כפול e בחזקת x, dx. תשימו לב שבמשפט השמטתי את כל ה-x'ים וה-dx'ים כדי שהוא יהיה יותר קומפקטי וקל לזכור אותו. בדוגמה כמובן כל ה-x'ים שם. איך אני מזהה שזה רלוונטי לאינטגרציה בחלקים? אני רואה מכפלה של שתי פונקציות. זה הרמז. פה יש x כפול e ב-x, אחת השיטות שאני חושב לנסות זה אינטגרציה בחלקים. במקרה, זה גם כתוב על הלוח, אז וואלה, בואו ננסה. אז למה זה שווה? אז אני צריך להחליט מי זו f, מי זו g, מי זה f' tag ומי זה g' tag יש ארבע פונקציות רלוונטיות שמשחקות תפקיד במשפט הזה. אז אני, באגף שמאל, באינטגרל שאיתו אני מתחיל, מופיעות f ו-g' tag דוגמה ראשונה, אני פשוט אקח את f להיות x ואת g' להיות e בחזקת x. בול בסדר שזה רשום. איך כותבים את זה? אני רגיל לכתוב את זה ככה, לשים חץ מתחת לשווה, סוגריים, ולרשום את כל ארבע הפונקציות שמשחקות תפקיד במשפט. המלצה, גם בדוגמה הראשונה, ובכל הדוגמאות שתעשו מעתה ועד עולם לאינטגרציה בחלקים, תרשמו את כל ה-4. זה חוסך טעויות, זה עוזר לסדר דברים בראש ולראות את זה היטב. אוקיי, אז אמרנו ש-f זה x וש-g tag זה e בחזקת x, כמו באגף שמאל במשפט. אז מי זו f tag? f tag זה 1, הנגזרת של x. מי זו g? g זו פונקציה שנגזרתה e ב-x, כלומר e ב-x. אלו ארבע הפונקציות. עכשיו אני מסתכל על המשפט, לאט ובזהירות, ומציב. אז אני צריך את f כפול g, f זה x, כפול g, e בחזקת x. זה f כפול, x. F כפול g. מינוס אינטגרל של f' תג כפול g. f' תג זה 1, כפול g, e בחזקת x. dx. זהו, סיימתי להפעיל את המשפט. תשאלו רגע. ומה זה טוב המשפט הזה? היה לך אינטגרל, נשארת עם אינטגרל. המשפט הזה טוב בדיוק בסיטואציה הזאת. כשהאינטגרל שמופיע אחרי הפעלת המשפט, הוא יותר קל לחישוב מהאינטגרל שהתחלנו איתו. כשבמקרה האינטגרל של f, g, tag הוא יותר מסובך מהאינטגרל של f, -Tag g, אז כדאי להפעיל את המשפט וממנו פותרים. אוקיי, okay, מה זה פותרים? פה כתוב פשוט אינטגרל של E אי ב-X, וזה אני יודע, זה E ב-X. אז נכתוב, היה לי את ה-X, E ב-X, אני לא נוגע בו, מינוס אינטגרל של E אי ב-X, כלומר מינוס E ב-X, ולא לשכוח, פלוס C. זהו, סיימנו. אם רוצים, אפשר לעשות עוד צעד, להוציא משני הגורמים האלה את E ב-X מחוץ לסוגריים, הנה, ונשאר שמה X פחות 1, פלוס C. זהו, הדוגמה פתורה. בואו נבדוק. תמיד כדאי לבדוק, בייחוד בצעדים ראשונים. כשפוגשים דברים לא מוכרים, רוצים להשתכנע. אז נבדוק. איך אני בודק שמה שקיבלתי זה פתרון נכון? על זה דיברנו כבר כמה פעמים. לבדוק שחישבתי נכון אינטגרל? זה קל. גוזרים. אז בואו נגזור את זה, ונראה שיוצא x כפול e ב-x. אז הנה, זה מה שיצא לנו, e ב-x כפול x פחות 1, כל זה פלוס קבוע. את זה אני רוצה לגזור. באופן לא מפתיע, תהיה פה נגזרת של מכפלה. אינטגרציה בחלקים זה הדואלי של נגזרת של מכפלה. אז מה אני מקבל לפי נגזרת של מכפלה? הראשון גזור, E ב-X גזור זה פשוט E ב-X, כפול השני, X פחות 1 לא גזור, X פחות 1, ועוד, הראשון לא גזור, E ב-X, כפול השני גזור, x פחות 1, הנגזרת שלו זה פשוט 1, אז אני לא רושם כלום, ו ועוד c, הנגזרת שלו זה 0, אז אני גם לא רושם כלום, זהו. את זה אפשר לצמצם, פה יש פלוס e ב-x, ופה יש מינוס 1 כפול e ב-x, כלומר הם מצטמצמים, ומה שנשאר זה פשוט ה-x כפול e ב-x, וזה יצא, זה מה שרצינו שיצא, מזה התחלנו. אז זהו, בואו ניזכה רגע בשלבים שאותם נעשה שוב בכמה דוגמאות הבאות. שלב ראשון, זיהוי שאינטגרציה בחלקים רלוונטית. את זה אני עושה כשאני רואה מכפלה. מכפלה של שתי פונקציות רומזת כשיטה אפשרית, כדאי לחשוב על אינטגרציה בחלקים. שתיים, להחליט מי ה-F ומי ה-G-Tag, ובהתאם מי ה-F-Tag ומי ה-G. ואת כל זה לא להתעצל, לא לעשות בראש, לרשום. המלצה חמה, לרשום את כל הארבע. שלב שלישי, לפי הנוסחה של אינטגרציה בחלקים, להציב את כולן ולהסתכל אם באמת הגענו לאינטגרל שיותר קל לחשב. אם כן, הדרך סלולה לשימוש בשיטה לפתור אינטגרל בעזרת אינטגרציה בחלקים.